leyela. Ve'ezegil. Sabes ritjate. No ya dua. Ben Shmona Isre Bahuba. Shelefi Aposkim. Se Shva Isre. Omet Shnat Shmona Isre. בין 13 למצוות, ברור שזה בסיום 13. אבל בין 18 לחופה מפרשים אומרים 17 ויום. אז למה לא מתחתנים בגיל 17 ויום, 18? תשובה, כי לא מוכנים. אנוסים. כמו שלא נאמר, אתה חייב להתחתן בגיל 18, אבל לא מצאתי עם מי. מה זה לא מצאת עם מי? חתן עם כל אחד. זה לא הולך. כי הדין הוא לא רק להתחתן, אלא להיות נשוי. חקיר. האם צריך להתחתן או להיות נשוי? צריך להיות נשוי. וצריך להיות נשוי באושר. אחרת הילדים סובלים. עיין ספר החינוך, מצווה נקי לביתו שנה. למה? כדי שיאהבו. ואז הילדים מאושרים. ואדם בגיל 17-18 הוא לא מוכן, בימים. אבל חז"ל לא אמרו. אבל איך חז"ל אמרו 18? כל המצוות חייבים בגיל 13. למה פה 18? כתוב בשולחן ערוך, ב-18, במצווה מן המובחר 13. למה מצווה מן המובחר? חובה. אלא הוא לא מוכן, אומרים המפרשים של השולחן ערוך. בגיל 18 הוא מוכן. בימינו, גם בגיל 18 הוא לא מוכן. אז מה? אז הוא אנוס. רבי אלעזר, רבי נזר ונזריה, שלא יתחתן, או יתחתן רק לילה אחד. מה? בן עזאי. אומרים הפוסקים, הוא היה אנוס. הוא לא, הוא כל כך למעלה, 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 הוא לא יכול להתחתן. אז גם פה, אדם, הוא כל כך למטה למטה, הוא אנוס. הוא צריך, כדי להתחתן, לסיים לפחות שני בתי ספר. בית ספר הראשון זה בית ספר לחברות. הלא היא חברתך, אשת בריתך. חברות זה דבר עמוק. קנה לך חבר. למה קנה? אפשר להשקיע הרבה בחברות. זה לא דבר של מה בכך. חבר, זה אדם, יפה, אוהב, עוזר, תומר, מקשיב, תמיד פה. זה לא דבר פשוט, חבר. זה לא מספיק, הוא מאוהב. אנחנו
מכירים את המאוהב. זה מתחיל במאוהב, וזה נגמר בשנאה. למה? כי המאוהב לא מציית. מה שקרה לאמנון. הוא מאוהב בתמר, אז הוא אנס אותה, ואחר כך הוא שנא אותה. זה לא חברות. זה סתם. מין אגואיזם כזה. הנאה עצמית. צריך ללמוד להיות חבר. אז למה אדם הוא לא מוכן בגיל 18? לא יודע, הוא לא מוכן. ולמה הוא לא מוכן בגיל 13? הוא לא מוכן. כי הוא חי בתנאים טובים. חברות זה הקרבה לשני. אבל ימינו לא צריך להכחיל. חיים בשפע. כל אחד יש לו כל מה שהוא צריך. אז איך הוא ילמד חברות? בצבא הוא לומד חברות. כי זה קשה במסירות, אחד על השני. אבל אם לא, הוא חי בגן עדן. בגן עדן שלא חסר לאדם שום דבר. ואהבת לרעך כמוך נופל הרבה. אין לו הזדמנות. זה לא מדויק, זה תמיד, אדם צריך את השני, בסדר, אבל זה לא... זה מאוד מחליף, התנאים הטובים. אז הוא צריך ללמוד את ספר לחברות. דבר שני, בית ספר לאחריות. אדם צריך להיות אחראי. הוא רווק, הוא לא אחראי. אין. אחרים דואגים לו. אבל הוא נשוי, הוא אחראי. אבל הוא לא סיים בית ספר לחיים. למה? לא יודע למה. מאותה סיבה. שהוא חי בחברת שפע. ההורים מפרנסים אותו, וזנים אותו, ומחבסים אותו, והוא לא צריך לעשות כלום. אז הוא לא גדל אחראי. הוא בבית הספר, אומרים לו, תלמד זה, תעשי שיעורי בית זה, למה לא עשית, כן עשית. הוא לא אחראי. הוא לומד בישיבה, יש לו רם, אומר לו, עכשיו תלמד את זה, עכשיו תכין שיעור את זה, עכשיו שיעור פה, שיעור שם, אז הוא לא אחראי. אז אולי לימון לבטל את הישיבה, כן. הוא לא עשה כלום. כיוון שכן. לוקח לו זמן ללמוד בבית ספר לאחריות. יש עוד כמה בתי ספר. אבל אלה שני בתי ספר חשובים. הוא בטלן, הוא לא אחראי, הוא לא... לא ישיבה זאת, אחר. הוא לא תופס את עצמו בידיים. הוא מורח את הכל. לפעמים חוסר החיות זה גם בנוי על אידיאולוגיה, הכל בידי שמיים, שר ביטחון בשם. גמרנו, הרסנו את כל החיות. שר ביטחון בשם, בסדר, שם יעזור, נלמד תורה, לא צריך צבא, זה ביטחון בשם. מה זה קשור ביטחון בשם? אבל יכול להיות. הכופרים, הרבה פעמים הם יותר אחראים מהמאמינים. זה צריך להיות עבור. גם המאמינים, המאמינים שזה יהיה. זה שתוקר אותו, לוקרים אחריות. אבל המאמינים שלא מבינים, הם לא לוקחים אחריות. כן. ומה הוא? הוא היה בגיל 18. נתנו לו ארכה. למה הוא לא מחויב בגיל 13? כי זה בטוח שהוא לא מוכן. אבל רבקה אימנו, בסדר, רבקה אימנו. אתה עוד לא רבקה אימנו. אז לכן, ודאי שהוא מחויב בגיל. מי שלומד תורה זה משהו אחר.
כתוב שמי שלומד תורה יכול להתעכב. למה? העוסק במצווה, פטור מהמצווה. אז יכול להתעכב. עד מתי להתעכב? אומר בעלת תניא, עד גיל 18. כי בין 5 למקרא, בין 10, אז בגיל 10 הוא גמר כל המקרא. בגיל 18 גמר כל המשנה. בגיל 18 גמר כל הגמרא. אז מה אתה מחכה? תתרתן. אבל אני לא... עוד לא גמרתי כל הגמרא בגיל 18. בסדר, אני אתן לך צ'אנס עוד שנתיים. מספיק, לא? מועד ב', מועד ג', בגיל 20, אז אתה חייב להתרתן. זה לא בדיוק ככה. הראש אומר, הוא לא, אי אפשר לומר הראש לא מסכים עם בעלת תניא, אבל הראש אומר, לא מצאנו קצבה. לא כתוב עד איזה גיל הוא יכול ללמוד תורה. היישוב הישן, שעלו לארץ, מליטא, פולין, רוסיה, היו מתחתנים בגיל 40. כי לא הייתה פרנסה. אז אם הוא מתחתן, אין לו, הוא צריך לעבוד, הוא לא יכול ללמוד תורה. אז התחתנו בגיל 40. היישוב, אבל היישוב הישן, ישן, התרתו בגיל 18. ומה עם הפרנסה? היו כוללים פה. זאת אומרת, הקהילות בחוץ לארץ שלחו כסף ליהודים פה. קהילה מפולין, לעולים מפולין, קהילה מרוסיה, מרוסיה, דויטשלנד, פוד. הולנד, דויטשלנד, לאלה שאומרים. גם אצל הספרדים. יש שהם מאוד כעסו על זה, מה זה פה, תיחום, אבל ככה זה היה. גם אם הוא לומד, גם אם הוא לא לומד, הוא לא התפרנס. אי אפשר היה להתפרנס. אחר כך הגיעו הספרדים והתימנים, חידשו שאפשר להתפרנס. אבל, אז לכן התחתנו בגיל 18. הגיעו אלה מרוסיה וזה, התחתנו בגיל 40, החרימו אותם, חייבים להתחתן בגיל 18. עכשיו גם אלה מרוסיה, מפולין, התחתנו בגיל צעיר. היה אחד, התחתן בגיל 40, חיה 7 ימים, המשתה אמר, אתם יודעים, חבר'ה, זה תענוג להתחתן. לא ידעתי, אם הייתי יודע, לא הייתי מחכה עד גיל 40, מתחתן בגיל 38, לא יודע. מאותו רגע הוא חייב להתחתן, כמובן צריך שיהיה לו עם מי להתחתן. לא יכול להתחתן עם כל אחד ואחר כך יריבו. ואם הוא יתחתן עם זה שהוא רוצה הוא לא יריבו, גם יריבו. יריבו פחות. צריך למזער את הנזק. לא, אי אפשר להכריח אותו. בין, כתוב הפוסקים. בין 20 ולא יתחתן. מכים אותו מכת מרדות. ככה כתוב. בימינו לא נהוג. אשתו כבר מתקה אותו מכת מרדות. יצא ידי חובה. זה לא... אי אפשר. הוא לא מצא מה אתה רוצה. אם כן, צריך לסיים לפחות שני בתי הספר האלה. אם אתה חושב בגיל מסוים, אני אסיים את השכנסה. אז הוא מתחתן בלי שיסיים את השכנסה. רבינו הרב סודה, מי שהצעיר היה אומר לו, חכה עוד, עוד מסע. שאלו אותו תאריך, הוא אמר 24. הוא מופיע בגמרא כביש בגיל 24. זה לא אומר שבגיל 24 הוא עושה את כל השעס, אבל הוא כבר למד. כי אדם מתחתן, זה לוקח הרבה כוח וזמן. אז הרבה פעמים לימוד התורנות. אבל אם הוא למד כבר כמה שנים, יש לו תאוצה, המכונה שמום. כמו אדם שנוסע בכביש, יש עלייה קשה, תלולה, אז אם הוא נוסע לאט, מקרטר, מגלגל הכל. אם יש לו תאוצה, הוא עולה את כל הלילה.
אחר. יש אדם מתרתן, לגבי לימוד תורה, צריך, זה לא עוצמה של שקידת התורה. אז הוא ממשיך גם אחרי ש... טוב, מזל טוב לחתן החשוב.